עורך הדין דוד פטר, פורום קהלת, שלום. שלום. חברי הכנסת אורית סטרוק ואבי דיכטר פנו אל שר המשפטים גדעון סער בבקשה לקדם בדחיפות דיון בחוק ששולל אזרחות ממחבלים ישראלים. עזוב את העניין הפוליטי ואת הצד שלהם, מה אומר המצב החוקי הקיים? על פי הדין הנוהג בישראל היום, על פי חוק האזרחות, שר פנים יכול להגיש בקשה לבית המשפט, כאשר הוא מבקש למעשה לשלול אזרחות של אזרח ישראלי, אחת העילות היא הפרת אמונים ועבירות טרור, כלומר, הוא צריך את אישור בית המשפט על מנת לממש את אותה שלילת אזרחות. זה הדין הקיים היום. אנחנו מכירים את הביטוי הפרת אמונים מהתיק שדיברנו עליו לפני 10 דקות, בתיקן נתניהו. זה לא הפרת האמונים הזו. ממש. מה זה הפרת אמונים בהקשר הזה? אנחנו מדברים כאן על הפרת אמונים למדינת ישראל. כלומר, אתה נוקט באיזושהי פעולה, פעולה שקרובה לפעולת אויב, פעולת לחימה כנגד מדינת ישראל, השתתפות בפעולות טרור, או לדוגמה, היבחרות לרשימת החמאס ברשות הפלסטינאית, כפי שהיה במזרח ירושלים. אז אם זה החוק, הסיפור לכאורה נורא פשוט. כל מחבל, כל מי שעשה פעולת טרור, צריכה לשלל אזרחותו, לא? אתה בהחלט צודק. המצב החוקי פשוט וברור. אז למה זה לא קורה? אז למעשה שרי פנים, עוד מאז רוני ברון, מי שזוכר, האקטואליה רחוקה, עוד רוני ברון ניסה לשלול אזרחות של מחבלים, או אנשים שהפרו אמונים למדינת ישראל, זה המשיך כמובן קדימה, אריה דרי וכן הלאה. אלא שהדבר הזה נעצר בערכאות השיפוטיות. ניקח שתי דוגמאות שכרגע נידונו בבית המשפט העליון ועדיין פתוחות ועומדות. מוחמד זיוד, בשנת 2012, מניח מטען חבלה בקו 142 שמתפוצץ ברחוב שאול המלך בתל אביב. פוצע 28 אנשים, עבירת טרור חמורה ביותר. שופטת המחוזי ורדה מרוז קובעת שהמעשה הזה הוא איננו, ואני מצטט, חריג או חמור באופן מיוחד, וזה לא מצדיק שלילת חבלה. אזרחות. אני לא יודע מה חריג יותר מהנחת מטען באוטו. לא, זה עניין אחד, אבל יש בחוק פירוט, כלומר אפשר לשלול רק במקרה חריג ומיוחד? כמובן שלא. ולא במקרה שאיננו חריג ומיוחד? החוק מותיר את זה לשיקול דעתו של שר הפנים, שר הפנים מפעיל שיקול דעת, ובוודאי, אני חושב, לא ניתן לחלוק שמדובר בעבירות ברף הגבוה. אדם נוסף... לא, אבל רגע, היא השיבה... את פניו של שר הפנים ריקם, נכון. ואמרה לא. נכון. המדינה ערערה לבית המשפט העליון, הערעור הוגש עוד ב-2018, ועד היום אין פסק דין, כלומר, המשמעות האפקטיבית היא, היה פיגוע בשנת 2012, אוטובוס בתל אביב התפוצץ, ערעור לאחר הדחייה במחוזי, ערעור הוגש ב-2018, עד היום בית המשפט העליון לא פסק בסוגיה הזאת, על אף שכאמור מדובר בפעולה, ללא ספק, במסגרת החוק, ואני אומר, אפילו חסידי עילת הסבירות התקשו להגיד מה לא סביר בהחלטת שר שאומר שאדם שניח מטען חבלה באוטובוס, הוא לא חלק מהקולקטיב שאנחנו מכנים ישראל. אוקיי, אז זה מקרה אחד, המקרה השני? המקרה השני, אנחנו מדברים על מפרג'ה, מחבל, אנחנו רואים שם מקרה אחר, אנחנו רואים פיגוע בגן שמואל, ואנחנו למעשה, מפרג'ה זה הפיגוע בתל אביב, מפרג'ה וזיוד, פיגוע בגן שמואל, פיגוע דריסה ודקירה, 4 נפגעו, חיילת נפצעה קשה, ילדה בת 15 נדקרה, וגם שם אנחנו רואים, למעשה שם בית המשפט המחוזי מאשר את בקשת שר הפנים, שם המחבל הוא זה שמערר לבית המשפט העליון, ואנחנו רואים גם שם התיק עדיין לא נפסק, אין שם פסק דין. אבל היה כבר דיון בעליון? היו שני דיונים בעליון. על מה, במה עסק הדיון? הדיון עצמו עסק בעיקר בטענות על האם בכלל חוקתי לשלול אזרחות מאדם ללא קשר למעשה. אלו היו טענות העותרים והמעררים ליתר דיוק. כלומר, העתירה עסקה בחוק עצמו, לא במקרה הספציפי, האם הוא עומד בתנאי החוק. נכון, כי קשה לחלוק שהעניין עומד בתנאי החוק, השאלה אם החוק חוקתי. עכשיו, אני השתתפתי בדיונים, ראיתי את הדיונים, ההרכב לא מאוד התעניין בשאלות החוקתיות העקרוניות. הדיון היה בעיקר סביב מה המעמד החלופי שיינתן לאותם מחבלים, אבל אני תוהה. כי זה צריך להגיד, בחוק זה כתוב. כלומר, אנחנו לא יכולים לשלול אזרחות ממישהו שאין לו אזרחות אחרת ונשאיר אותו באוויר. נכון, אפשר לתת לו מעמד חלופי, ויש דיון האם בכלל צריך לתת לו מעמד חלופי, שכן הרשות הפלסטינאית מעניקה להם מעמד חלופי, אבל זה דיון אולי לפעם אחרת, לענייננו, אני תוהה, אם משנת 2018 ו-2017, כאשר שני הערעורים הוגשו, העניין פתוח בפני בית המשפט העליון, וכלי כל כך חשוב במאבק של מדינת ישראל אל מול הטרור, אין פסק דין, אני תוהה מה יותר דחוף מפסיקה בעניין הזה, ואיך אין החלטה. כמה זמן אנחנו מהדיון האחרון בעליון? חצי שנה. ועדיין אין החלטה. עוד מילה אחת, ראיתי מסמך של ה-MMM, מרכז המחקר והמידע של הכנסת, שעשה איזו בדיקה מה קורה בעולם.
אנחנו לא המשוגעים היחידים שבודקים אפשרות לשלול אזרחות, או שהחוק שלנו מאפשר את זה. ראיתי שם סדרה של מדינות. יש איזו נטייה ישראלית לחשוב שאנחנו ייחודים בכל דבר. אז בחלק מהדברים בהחלט אנחנו ייחודים, לא בכל דבר. בריטניה, לדוגמה, שוללת בכמויות אדירות אזרחות מאנשים שמצטרפים ללחימה בדאש. אנחנו רואים שלילות על בסיס הפרת אמונים בדנמרק, בצרפת, באוסטרליה. אנחנו רואים מדינות מערביות מרכזיות נוקטות בפעולה הזאת, ומדובר בעניין שהוא בסך הכל היגיון פשוט. מדינה היא עניין של הסכמה קולקטיבית של עקרונות בסיסיים. וכאשר מישהו לוקח צד ונלחם כאויב כנגד המדינה, דוגמת הנחת מטען חבלה באוטובוס, האדם הזה מוציא את עצמו מן הכלל. אני אומר שיש מדינות שבהן מספיק לעבוד בשירות הציבורי של מדינה אחרת, על מנת שהאזרחות שלך תישלל. כלומר, אנחנו בהחלט ברף הגבוה ביותר של עבירות טרור, וכאן מדינת ישראל חייבת את הכלי הזה, ולצערי הוא תקוע בבית המשפט העליון. הזכרת את בריטניה, בריטניה במה, למה הזכרת אותה לא יודע, מובילה, אבל סיטונאית בתחום הזה? קודם כל, יש תופעה חברתית משמעותית בבריטניה של הצטרפות של אזרחים, בדרך כלל דור שני למאגרים מוסלמים. בבריטניה יש גם מתאסלמים בקרב הבריטים שמפגינים סימפתיה כלפי דאש והצטרפו ללחימה, ושם גם בית המשפט העליון אישר את הפעולות הללו. כאמור, בדומה לישראל, רק שכאן קשה להפעיל את הסיפ הזה. עדיין מחכים. עורך הדין דוד פטר, קוהלת, תודה רבה לך. תודה רבה.